עד עוד צלם. גולגולת עד המוות. שי, תצא אותה. טירוף. רגע, אני רוצה להגיד משהו. קורל, להיות אותך את אהבת חיי. קורל, די, איך הוא חושב? אבי. קורל, אבי. תפסיק, מפגע, נו. טוב, יאללה, קיצר, שי. שים לב מה הולך לעשות. חנכנו את הקונפטי הזה הרבה זמן. ממה עשינו את זה? מספר טלפונים. שמה? יאללה, 3, 4, קונפטי! יאללה, עוד שבוע למנק. טוב, תפסיק לצלם אותי שם. סקירה. וואי, איזה שמעת, לא יודעת שתהיה בריא. אבל שנייה, אתה תוריד את זה, תצלם את החולצה. בסוף הוא נותן, תצלם את החולצה לאחור. די, תצלם את קריית מלאכי, ותצלם את החולצה של האולטרס. לא, אני לא עושה את זה, די. פגר. די, לא! תוריד את הכובע! די, כפו לי האוזניים, בחיי. שלום, אני משה סבן, יש לי הרבה תיקונים. די, נושא, אני לא שפת חיים, אבל לא מדבר, נו, מספיק.